ברוכים הבאים ליחידת הצנתורים בתל השומר. שמי גיא זוהר, בדקות הקרובות אספר לכם על הליך הצנתור שאותו אתם עומדים לעבור בזמן הקרוב. יחידת הצנתורים בתל השומר היא מהגדולות והפעילות ביותר בישראל ובמזרח התיכון כולו. ביחידת הצנתורים 5 חדרי צנתור ומתבצעות בה יותר מ-6,000 פעולות שונות בשנה על ידי צוות שמונה יותר מ-30 רופאים, רופאות, אחיות, אחים, טכנאים וטכנאיות. עם הגעתכם ליחידת הצנתורים תפגשו את צוות המשרד שיבצע הליך של קליטה מנהלית ויוודא שכל המסמכים הנדרשים לצורך הצנתור ישנם, כולל בדיקות דם, מסמכים רפואיים והתחייבות כספית. לאחר השלמת הקליטה המשרדית תיכנסו ליחידת ההתאוששות. יחידת ההתאוששות היא תחנה מרכזית של כל יחידות הצנתורים, מאחר שמטופלים ומטופלות מגיעים אליה לפני הפעולה, יוצאים ממנה אל הפעולה וחוזרים אליה בסיומה, ובה הם מתאוששים עד העברתם למחלקת היד או לשחרורם הביתה. ביחידת ההתאוששות תעברו את כל ההכנה לקראת הפעולה, כמו הדרכה על ידי אחות, החלפת בגדים, החדרת עירוי לווריד, השלמות לבדיקות הדם ועוד. לאחר מכן תפגשו גם את הרופא או הרופאה מבצעים את הפעולה ואת שאר אנשי הצוות, כולל אחים, אחיות, טכנאים וטכנאיות. הרופא ייתן לכם הסבר מלא על אודות הפעולה, שבמהלכו תוכלו לשאול שאלות כדי להבין את מטרת הפעולה, מהלכה וסיבוכים אפשריים. לאחר שתקבלו את כל המידע, תתבקשו לחתום על טופס הסכמה מדעת. בסיום הליך הקבלה, הצוות יעביר אתכם על גבי מיטה לחדר הטיפולים. בשלב הזה המלווים או המלוות יצאו החוצה לאזור ההמתנה עד לסיום הפעולה. מיד עם כניסתכם לחדר הצנתור תוכלו לראות את מכשיר הרנטגן הגדול שנמצא מעל מיטת הצנתורים. מכשיר הרנטגן משמש עיניים של הרופא או הרופאה במהלך הפעולה, ומשום כך כל אנשי הצוות לובשים חלוקי עופרת להגנה מפני קרינה. הצנתור נעשה ברוב המקרים באמצעות הרדמה מקומית בלבד ובערנות מלאה. לעתים המטופלים מקבלים תרופות לטשטוש קל על פי שיקול דעתו של הרופא. בפעולות מסוימות נדרשת הרדמה מלאה, אבל במקרים אלה אתם תיודעו על כך לפני הפעולה ואף תפגשו את הרופא או הרופאה המרדימים אשר יהיו אחראים על תהליך ההרדמה. ברוב המקרים הליך הצנתור מבוצע דרך עורק כף היד. לשם כך הרופא יחטא את אותו אזור ויבצע הרדמה מקומית. לאחר מכן הרופא יחדיר צינורית קטנטנה בעובי של 2 מילימטרים לעורק כף היד. באמצעות צינורית זו יבוצע כל הליך הצנתור. מאחר שב5% מן המקרים אי אפשר לעשות את הצנתור דרך עורק כף היד, יכין הרופא גם את אזור המפסעה על ידי חיטוי המקום. הצנתור עצמו מתחלק לשני שלבים, שלב אבחוני ושלב טיפולי. בשלב האבחוני הרופא מעביר צינורית לעורקי הלב. דרך צינורית זו מוזרק חומר ניגוד על בסיס של יוד, ועורקי הלב מצולמים מזוויות שונות. אם העורקים תקינים, הליך הצנתור הסתיים למעשה. הליך זה נמשך כחצי שעה בממוצע. אם נמצאו חסימות או הצרויות המחייבות טיפול, המטופל יקבל הסבר על הממצאים והרופא או הרופאה יעברו לשלב הטיפולי. גם חלק זה מתבצע דרך אותה צינורית בעורק כף היד. בחלק הטיפולי של הצנתור, הרופא מנפח בלון ומשתיל תומכן, סטנט, באזור החסום או המוצר בעורק הלב. ישנם מקרים נדירים יחסית, שבהם מאובחנות הצרויות מרובות בעורקי הלב שלא ניתנות לטיפול באמצעות צנתור. במקרים אלה הרופא או הרופאה יסיימו את הצנתור לאחר השלב האבחוני ויקיימו דיון בנוגע לאפשרות של ניתוח מעקפים. משך הצנתור הטיפולי הוא כשעה. אבל יש לזכור כי כל מקרה הוא ייחודי, ועל כן זמן הצנתור עלול להיות ארוך יותר מהממוצע. עם סיום הצנתור, נקודת הדיקור בעורק היד תיסגר על ידי צמיד מיוחד אשר לוחץ על העורק במשך כשעתיים, תוך הפחתה הדרגתית במידת הלחץ. הרופא המצנתר יצא לאזור ההמתנה כדי לעדכן את המלווים על אודות הפעולה. בשלב הזה המלווים יוכלו לחזור ליחידת ההתאוששות כדי לפגוש את יקירם.
ההשגחה לאחר הצנתור היא ביחידת ההתאוששות. בזמן הזה חשוב להניח את היד שדרכה בוצעה הפעולה ולא להשתמש בה, כדי לאפשר איחוי תקין של העורק. אם הצנתור נעשה דרך עורק המפסעה, יש לשכב בלי תזוזה במשך כמה שעות כדי למנוע דימום. אם מופיעים כאבים או דימום בנקודת הדקירה, אתם מתבקשים לקרוא לאח או לאחות. ולסיום, כמה מילים בנוגע לשחרור. מטופלים ומטופלות שעוברים צנתור אבחנתי בלבד יכולים בדרך כלל להשתחרר לביתם לאחר כמה שעות של השגחה. מטופלים ומטופלות שעוברים צנתור טיפולי נשארים להשגחה במשך הלילה ומשתחררים למחרת הצנתור. אנו מקווים כי שהותכם ביחידת הצנתורים תהיה נעימה. צוות היחידה עומד לרשותכם בכל שאלה או בקשה. בברכת בריאות שלמה, צוות יחידת הצנתורים במרכז הרפואי שיבא.